מה קורה לבין שהוא לא מוכן להם? אני רוצה אותו, אני רק רגע אני עוצר. יש לי כיף בכיף, אני לא רוצה אותו, אני אקח את זה בחינם ובואו נתחיל. אוקיי, יש לי עוד שלוש כתרים, אני אצליח לקאונצ'ס, בואו נראה איך אני אצליח עם הדק הזה. אני עשיתי את שתי אלה בשביל התקפה של פורמוס כתיר, אני המצאתי את זה. בואו נעשה את זה, יאללה. שלא כל אחד, אף אחד לא חשב על פורמוס כתיר. וואו, איזה לבל האנשים שנגדנו. מה להזזל? בואו נשים סתם משהו כזה, נראה אם מישהו זכר לי. אוקיי, יש לו ולקרי, זה בטוח, אני יודע. אוקיי, יש לו סקרמי ועוד איזה סקרמי. פלי, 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 יפה נלי. מה? אין אתה הולך? אין אתה הולך, נייט? מה? מה? היא בדרגון? מה? דיסקטון? לא, וויץ', למה עקפת את הג'ין סקלטון? עכשיו את תיפגעי. רואה, זה המחיר שמשלמים כשאופים את הג'יין סקלטון שהוא חתיכת טוב. תתפוצצו! הללויה! זה גם לא הללויה. או שכן. הוא נחכה להתקפה של פורום מוסקטיר והכל בסוודר טוטו פלוץ. אוקיי, אני יכול לשים את רימוס מוסקטיר רק. מה? הוא שם על הקטע ופריד, הבדין הם הלכים כזה מסתובבים ומסתכלים, כאילו מה? מה? מה קרה כאן? אוקיי, בבקשה תגידו לי שאת רימוס כתיר לא מתות. יפה לי, יפה לי, יפה לי, יפה לי. שיט! אוקיי, תראי, פורמוס כתיר. לפחות אני יכולה לעשות פורמוס כתיר, נכון? לא כן? לא חשוב לך פורמוס כתיר מתות. פעם ראשונה שסיכלו את המזדימה שלי לפורמוס כתיר. אחינו, תראה למי אנחנו מפסידים. תראה, אתה לא מתבייש בעצמך? אז כדאי שתתבייש לך. וויזרד, ייי! אז אני אלמד אתכם משהו. אם הוויזרד בצבע אדום, זה וויזרד. אבל אם הוויזרד בצבע כחול, כמו שחבר שלי כאן שם, זה קוראים לו מרלין, אוקיי? אתם מבינים? אתם מבינים את ההבדל? יפה. אוקיי, היא מתה. למה זה קורה לי? לא. רגע. חזרתי וזה נגמר בהפסד לצערי הרב. אחינו, אתה לא מתבייש בעצמך? כאילו, אתה לא בוכה? פעם ראשונה שסיכלו את המזימה של פורמוס כתיר. זה סתם דקספיישנים שאני תמיד מתכנן לעשות. מתישהו? ב-2 נגד 2, הוא נעשה משחק קטן וחמוד. אוקיי, יש לו אירוס ופרמר. בואו נעשה כזה כמו הנובים האלה ששמים כזה. יאללה, בואו נעשה את זה כמו הנובים בקלש. למה שמת לי את הפייר? כן, פיירבול שמה, פיירבול. נסי. אוקיי, פוינסרס. אני פשוט אוהב לקרוא לזה פוינסרס. למה לא ידעת לי שמיש בזאפ? אוקיי, הנה, זאפ. רואה? רואה? מה הבעיה? מה הבעיה? פשוט שלבת דודה שלי, כן, לבת דודה שלי שהיא מולדת. לבת דודה הקטנה שלי, אם זאת הייתה הבת דודה הקטנה שלי, הייתה מכסחת אותי. פריז! פריז! זה גם רק פיוטה? אה, נכון, יואו, איך אני שכחתי את זה.
אם אתם לא יודעים, כשהיא שמים פריז על ספארקי, כאילו, וכשהיא ניתנת ועדיין לא פגעה, אז כאילו הפריז עוצר את זה, ואיזה צריכה להיתן מחדש. איך אני שכחתי את הקטע הזה, חבר'ה, מה המקום משתולל איתי? איך... אחינו, אתה פשוט חתיכת בי... סתם בצחוק, אבל אתה מטומטם, אחי. סתם צמת זאפ. לולו, מה זה לולו? למה קוראים לך לולו? לולולולול? לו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 ל
פגע בספארקי, אבל לא עוזר. פיין סרס. יאללה, פיין סרס תמיד עוזר. ואם פיין סרס לא עוזר, אז פיירבול תמיד עוזר. ייי! פיירבול! בוס! פיירבול! חרה. כן, זה היה המשחק הכי חרטה שאני עשיתי. כי הבחור שהייתי פשוט מפגר רצח. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש לנו רק עוד שתי ניסיונות. אני כזה? אני כזה. אני משחק. מקווה שהפעם אני אצליח. בבקשה שהפעם אני אצליח. ריבוע מורדות. אוקיי, אני יכול לשים את זה ויצי, נכון שאני גאון? קודם בואו נשים וויזרד. ובאטל רם רועם. באטל רם רועם. אוקיי, זה רע. המין פקה מקסח לנו את הוויזרד. הלו, הוא לא עשה את החיים הזה שלו. מפגר יצאתי, אני יודע, אני יודע. גיינט סקלטון! אומיי! יש. לא, וויץ', וויץ'. אתה חתיכת ביפ. אוקיי, מי ששם את הוויץ' הוא חתיכת ביפ. ואחד מהם קוראים סימני שאלה, כאילו הוא חייזר כזה. הוא נשים כזה. יפה! למה דווקא אני אתקיים אנשים דפוקים? קרב חתיכים! קרב חתיכים! What you said? אז כשאני נעשה פרק המשך. The witch. זה היה הפיירבול הכי מטומטם שאני ראיתי בחיים. רג'נון ועוד שחנון. לא! אבל למה אמרתי רג'נון שחנון? למה? הוגריידר? מכה! האוגריידר הזה הציל אותנו בדוק! מה עושים מינונים שונים סתום של כיף? אומייגאד, אין לי כלום. ויזרתי כזמן שתתבודק, אין סקווי. או שלא! ויזרתי, אני לא מאמין שעשיתי את זה. אני כל כך גאה! חבר'ה, אולי כדאי שתתבלו בה. כן, יפה. נשים עכשיו וויזרד לבל 7, תאכלו את הלב. לא! פרינס חרה! אתה בכלל לא חתיך!
חתיך. פרינס חרא, ועוד יעשתי לקרוא לך חתיך. תגיד תודה, תגיד תודה, פרינס. זה לא יפה. אומייגד, אם אנחנו מנצחים את זה, חבר'ה. אין סיכוי בידו. אין סיכוי בידו שאנחנו מנצחים את זה. אלא אם כן... אני גאון וגם חתיך. טוב, השגתי כתר, זה משהו. טוב, אני אעשה עוד ברק ויאללה.